שלום לכם. רבים פונים אליי ומיצרים על כך שהחלטתי לשוב לליכוד במקום להוביל את אותם מיליון אזרחים בישראל שראש הממשלה הכריז עליהם כאויבי העם. לכאורה זו ההזדמנות הגדולה שלי. ובכן חברים, טעות בידכם. יש גם מיליון צרכני קנאביס בישראל. האם הם הכניסו את זהות לכנסת? מפלגות נישה וציבורי קצה לעולם לא מובילות תהליכי יסוד. מיליון הלא מחוסנים בישראל הם ככל הנראה בעיקר חרדים וערבים, ונראה לכם שהם הולכים לוותר כאיש אחד על ההצבעות המסורתיות שלהם ולהצביע פייגלין? חברים, מפלגות נישה ואוכלוסיות קצה בדרך כלל לא עוברות את אחוז החסימה, וגם אם הן עוברות, הן לא שורדות לאורך שנים, ובוודאי שלא מהוות אלטרנטיבה להנהגת המדינה ולהנהגת עם ישראל. לא מן היוצא מן הכלל, כלומר מציבור הקצה אתה מגיע אל הכלל, אלא להפך. הדרך לפתור בעיות ייחודיות כמו הקורונה ואחרות היא בדרך המלך של ההנהגה הלאומית. כמובן ששום הצלחה אינה מובטחת, אבל הדרך הזו היא הדרך הישרה והסלולה ביותר, ובעלת הסיכוי הגדול ביותר. לציבור הישראלי יש את נושאי הליבה שסביבם הוא רגיל להתייצב. אני שייך לרוב היהודי. דרך המרחב הפוליטי שמייצג את הרוב הזה, בחרתי עכשיו להתקדם. אז תשאלו למה עזבתי את הליכוד והקמתי את זהות? כי לא הייתה לי ברירה. ואגב כך, השגנו הישגים ורכשנו כלים בכדי לחזור עכשיו ולהמשיך במסע בדרך המלך של המחנה הלאומי. עכשיו תראו, מה שיפה בליכוד הוא שלא מדובר במהלך שעד שיצליח לא ישיג דבר. כל מי שמתפקד לליכוד בכדי לחזק אותי, מחזק בכך את דרכי בקרב תנועה שמחזיקה כאן ועכשיו 30 מנדטים בכנסת. 30 מנדטים. ככל שיש לי יותר מתפקדים, כך ההשפעה שלכם דרכי על כל נושא חירות האדם בישראל גדולה יותר בקרב אותם חברי כנסת. נתניהו הודיע שכל מי שיתפקד עד סוף אוגוסט לא ייאלץ להמתין עד שיוכל לבחור, אלא יוכל לבחור מיד את הנציגים לוועידה הקרובה, או הנציגים לכנסת בפריימריז הקרובים. כלומר, החזרה אל המרחב הליכודי נותנת לכם את היכולת לחזק את הרעיונות שאני מייצג כאן ועכשיו. אז אם אתם רוצים לתמוך בי ולקדם כאן ועכשיו את רעיון החירות מתוך זהות שאני מייצג, יש לכם עכשיו דרך מאוד מאוד קלה ופשוטה ומהירה לעשות את זה. כנסו לקישור והתפקדו לליכוד. תודה רבה לכם. מחר נשמע בעזרת השם פודקאסט חשוב עם הרב אמסלם, ידידי הטוב, ולכן אנחנו נתראה במחשבים מסלול של יום רביעי, מוחרתיים. להתראות.